לפני שנראה טבלה מעניינת ביותר, לא פשוטה, נראה ונשמע את הדברים האלה. בהקלטה המציעה באתר כי לשם המלוכה, כאן בצד החשמל, שמענו את זה כמובן, מספר הרב אליהו מרב, שלפני יותר מ-40 שנה, שמע בישיבת אבא שלו מהרב יצחק כדורי. הוא אמר שעוד אחרים שמובלו מהשמם. כי הרב כדורי אמר בפירוש, שלפני ביאת המשיח לא יצליחו להקים ממשלה. אפשר לשמוע את הקלטה של דברי אליהו באתר של קהילה שם המלוכה. כאן אפשר לשאול אותו לברר. בכל זאת, מאוד מעניין שדיבר על העניינים האלה שיהיו הבחירות יחזור עוד פעם ועוד פעם, ולא יצליחו להקים ממשלה אז שהמשיח יבוא. אם כן, תראו את הטבלה הזאת, פשוט לא יאומן, ושלח להתייחס לזה, אבל זה לא ספק, יש משמעות לטבלה הזאת. אם כן, זה יסוד הטבלה, ונראה עוד. דבר ראשון, אתם רואים פה, הבחירות חוזרות ב-A-T-P-A, ובהגבלת תשובה בין אישה, מי יודע איזה מצב יתפתח, אבל דברים לא פשוטים. אם כן, נמשיך לראות עוד טבלה, כמה תוספות לטבלה הזאת. הנה התוספות, פשוט לא יאומן איך להתייחס לזה. דבר ראשון, הכל בספר בראשית, שזה מאוד משמעותי. אמרנו הרבה פעמים שהתוכנה שאני משתמש בהם היא התוכנה של דוקטור אלכסנדר אוטנברג, ששמע מפרופסור איפסו לתופעה הזאת, חזר בתשובה, כתב גם ספר, אולי סטרוס על הדילוגים, ברוך השם, וגם אחרים שחזרו בשביל הפרופסור מייקלסון. אם כן, מה אנחנו רואים פה? מה שראינו קודם, בחירות ב-A-T-P-A, והבחירות חוזרות ב-A-T-P-A, פשוט לא יאומן, הכל וזה. המדהים זה שמופיע שזה התראה. נו, מה זה התראה? כן, זה התראה שישראל צריכים לעשות תשובה. מי יודע איזה סכנות נמצאים. נכון, מעניין שגם מופיע פה, תכף נראה בהרחבה את הטבלה, ונראה שמופיע בעצם, מיד נראה, זה באמת להמשך הטבלה למטה, רואים עוד דברים. דבר ראשון מעניין שמופיע פה משיח, משיח, למשיח בנזם, דרך אגב מופיע פה כדורי, אתם רואים כדורי, היו למעלה, נראה את הכל, זה טבלה מתרחבת, אבל כולה בכמה פרקים בספר בראשית. אם כן, הנה כדורי, הרב כדורי, אפילו יצחק כדורי מופיע פה, ותשובה מעניין, כן, ובן ישי כפי שראיתי ממש עוד כל כמה אותיות. אם כן, נמשיך הלאה ונראה עוד דברים מעניינים. נו, כנראה שהבחירות האלה שחוזרות, זה גם נתניהו קשור לזה, נו. לא יאומן, נו. כנראה, אולי יקים את הממשלה, אולי יקים, מי יודע. אבל מה שמהפחית, גם אליהו מופיע פה. מה שקצת מפחיד בטבלה, זה ההופעה הזאת. ההופעה של איראן. כן, איראן מופיעה פה. אפשר לראות את איראן, והמנעי, כן, אלה שעושים הכל, חזר שם לפגוע בישראל, המנעי. זה המן, אמרנו הרבה מהפירוש של המנעי, זה אותיות הגבורה, המן, כמו שמרי הקדוש, אי גבורות, מן, מנספח, אותיות הגבורה קשות ביותר, וזה
לתוצאה שחטאים שישראל בפרס, כנדעו, לא שמעו לחכמים, לרבנים, מרדכי ואסתר, הלכו לסעודה והביאו להם סכנה של שואה. כן? והאמן היה זה, ואומר, היה הקדוש, למה האמן? מה זה בא ללמד? כל שם בא ללמד. שאמן, הכוח שלו היה מגבורות חזקות ביותר, מן, מן, ספח, זה הגבורות הכי קשות. חמש פעמים אנחנו מכים, כן, בשנה רבה, כנגד מנסיפח, ואיזה גבורות, למה שהוא אומר ככה, כבר משמיים, נוצא לראות לישראל, מה הגזירה הזאת, למה היא באה, אמן. נו, עשו תשובה ברוך השם, שמעו לברות חי בעשר, קיבלו את התורה שבעל פה, באהבה, אחרי שראו את הכוח של רבנים, ומשל בגרמניה, לצערנו, לא שמעו לרבנים, להגעו להם, ידוע שרבנים אמרו לפני זה, בדיוק שתהיה שואה, מה? אמרו להם פה, תמשיכו, הרפורמים יעשו ככה מרב מסלנץ, אתם הרפורמים עושים שולחן ערוך חדש, נו, יבוא היטלר, גבלס ויעשו חוקים חדשים, שיבואו על הסוף שלכם בהשמדה, לא יומן, הכל ידוע, הכל מפורסם. בכל זאת, מה שפה יש פה, זה אמרתי, זה מדהים, מאוד ממש, אם רואים פה את אליהו גם, והכולם בתמונה, נתניה וזהו, כן. וכפי שאמרנו, זה הצעה משמעותית ביותר, כן. ומשיכים, נו, יעשו תשובה, ידם לא יתפתח מצב כזה, אבל עצם זה, הטבלה הזאת היא הופעה, ההתראה, נדמה לי שזה מינימלי, הקבלה, הפגישה הכי טובה של הבחירות חוזרות בית תשפ"א. כן? ואחרי זה ראינו משיח ושיח ושיח ונוסף. והתשובה היא שמביא, הרמב"ם אומר, אין ישראל נגלים אלא בתשובה. ואומרת הגמרא, במסכת סנהדרין, דף צדיק זין, עמוד א', את, שאם ישראל לא יעשו תשובה, מעמיד על המלך קשה כאמן, יש לו מנאי, כן, המנאי הוא אותם אותיות, לא היה לפי זה, מרמז שיש להם קצת אמונה, סוף סוף חמש פעמים מתפללים ביום לכל אחד, כן? נפללו שביידן, ביידין, יהיה, ולא טראמפ, מי יודע, בכל זאת, המנאי, אותיות אלה הם מינון, אותיות גזורה, והם מלמדים, כן, כמו בפורים, כמו שהגמרא אומרת, מלך קשה כאמן. אבל אומר הרמב״ם בפירוש, אין ישראלים נגלים אלא בתשובה, אבל הבטיח התורה שיעשו תשובה. נו, מי לא יודע אם זה לא מצב כזה, שיביא את ישראל, אם זה איראן, את הקורונה ראינו, אבל פשוט לא יומן, ההופעה הזאת היא בספר אחד. וגם, כפי שאמרנו, מופיע במינימלי, והפגישה הכי טובה של הבחירות, צריך לדעת, שמי שיודע קצת מה זה קודם בתורה, כדי להסתכל בזה שלנו, בהתאה שעשינו פרופסור הרליק, אולי זה באנגלית, אבל תורה קוד נקודה יועס, כדאי לקרוא שם שהעבודה של הקודים זה מדע שלם. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית, ומתאימה לדברים שאמר אליהו מירב, אפשר לשמוע את זה, כן, אולם, על הספר קצת על מחלוקת, היה ספר כזה, לא היה ספר כזה, אבל כששומעים בהקלטה בפירוש, אליהו מירב אומר, הוא היה באהבת צורה, ואהבת שלום, והרב יצחק הדור, השם בנצל זה, ומה שלכם גם שמו. נו, ייתן השם באמת שלעשה תשובה, לפני שאירענו משהו, תביא מצב, ונזכה מיד, ביד משיח, בגאולה שלמה במהרה, בימינו אמן.